אף חטא ואפילו אם נופלים לו עירור התאבות ושאר מחשבות זרות בשעת העבודה בתורה או בתפילה בכוונה אל ישיב לבד בקרבו להיות מזה עצב ניב זה בשעת עבודה שצריך להיות בשמחה רבה ימי יאי אלא עדר הבא יתחזק יותר ויוסיף אומץ בכל כוחו בכוונת התפילה בחדווה בשמחה יתרה איי איי ים בסומו ליבו כי היא נפילת המחשב הזרה היא מהקליפה שבחלל השמאלי עושה מלחמה בעם בנוני עם נפש אלוקית שבו היה ימי ונודע דרך הנלחמים וכן הנבקים יחד כשאחד מתגבר אז היה שני מתאמת להתגבר גם כן בכל מאמצי כוחו ולכן כשנפש האלוקית מתאמצת ומתגברת להתפלל אזי גם הקליפה מתגברת כנגדה לבלבלה ולהפילה במחשב הזרה שלה ולא כטעות העולם שטועים להוכיח מנפילת המחשבה זרה מכלל שאין תפילתם כלום שאילו התפלל כראוי ונכון לא היו נופלים לו מחשבות זרות והאמת היה כדבריהם אם הייתה נפש אחת לבדה היא המתפללת והיא המחשבת ומעררת המחשבות זרות היי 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 ים היי היי ים אבל באמת לעמיתו אל שתי נפשות הנלחמות זו עם זו במוחו של האדם כל אחת חפצה ורצונה למשול בו ולהיות המוח ממולה ממנה לבדה של אדם המתפלל בכוונה ו...
שתורדים דעתו מאוד בחוזקה. אזי ישפיל נפשו לשם ויתחנן לו ויתברך. במה חשבתו לרחם עליו ברחמיו המרובים, כרחמיו על בנים הנמשכים או ימים או אוכו, וככה ירחם השם נמשכת מאיתו יתבארן. להצילה מיי ממים אבדונים ולמענו יעשה, כי חלק השם ממש עמוק, כי חלק השם ממש עמוק.